מרגישים שמשהו חשוד בהתנהגות בן הזוג שלכם? יודעים שהם משקרים לכם אבל אין לכם הוכחות? רציתי לשתף אתכם במספר מקרים אמיתיים מהחיים. היה לי בית מושלם. ככה חשבתי בכל אופן, עד שיום אחד קיבלתי שיחת טלפון ממספר חסוי, בקו השני היה קול של גבר, בעלך הורס משפחות ומנתק. יש לי עסק משגשג, בית פרטי, 3 ילדים מוצלחים. ערב אחד אני מחליט להפתיע ומגיע מוקדם מהרגיל הביתה. אשתי במקלחת. לפתע צליל של הודעה נכנסת לטלפון הנייד שלה שמונח בפינת האוכל. בדרך כלל אני לא מתעניין, אבל משהו בפנים הרגיש לי שאני חייב. קיבלתי המלצה מחבר על משרד חקירות אמין ומקצועי, א' חפץ, ומצאתי אוזן קשבת, ייעוץ מקצועי ופתרון מהיר. כל היום הוא היה ב-SMSים, מספר לי שהוא מבלה עם חברים, שיש לו לחץ בעבודה, חייב להישאר עד מאוחר. הייתי נאיבית, לא קלטתי כלום, עד שיום אחד תפסתי SMS. אם גם אתם מרגישים לא בטוחים, יודעים שמשהו מתנהל מאחורי גבכם אבל אין לכם הוכחות, צרו עמנו קשר לייעוץ מקצועי ראשוני ללא עלות. א' חפץ חקירות ומעקבים, לשקט הנפשי שלך. התקשרו עוד היום לייעוץ ראשוני חינם. רוצים לדעת יותר? ייכנסו ללינק www.חפץ.com. הופק באדיבות א' חפץ חקירות ומעקבים 03-944-3000.